מה אתם עושים כאן? מה אתם עושים כאן? פלשו לנו לבית. זה נראה שהם כבר הרבה זמן כאן. זה כבר נהיה הבית שלהם אולי? מה אתם אומרים? נעשה מלחמת דוקים ונראה אם נקבל את הבית? אחלה. נראה אתכם. יאללה כבר. זז. לא זז. בטח שזז, אני ראיתי, זה זז. לא זז. תעזבי אותם. בואי נמשיך. היי, מה אתה עושה? מה הבעיה? הרסת את המשחק, אחי. יש לי רעיון. מה דעתכם שנחלק את הבית, ואז כולם יהיו מרוצים? מה נראה לך? תגיד, מה ככה לקפוץ? בסדר, מי אתה? תראו, מעבר לעלים האלה, זה יהיה הצד שלכם, והצד הזה יהיה שלנו. לא נראה לך, מה? טוב, אז אנחנו לא ניכנס לשטחים שלכם, ואתם יכולים להיכנס לשטח שלנו. זה שלמה, מה המצב בבנק שלנו? נסתדר. נו, ברצינות. יש לנו מינוס, אבל אל תדאגי, הוא מספיק גדול בשביל לדאוג לעצמו. די, תהיה רציני, מה קורה איתו? זה המצב באמת? יש לנו מינוס, אבל מחר אנחנו נתחיל לעבוד בעבודות שסידרו לנו, יהיה טוב. טוב, אין לי כוח לדבר את זה עכשיו. זוכר את הנבל שלי? זוכר? איך אפשר לשכוח? הופעת הרוק שלך עם חפצים והנבל הייתה... הייתה מה? אפילו את צחקת כשמירה התחילה לשיר שם. למה נזכרת קודם בנבל? הבוס שלי בעבודה קוראים לו קובי. קובי זה יעקב. יעקב זה יוסף בכתוב פסים. פסים מזכירים לי מיתרים. מיתרים. ואז נבל. בסדר. קיצר, בוא נמצא אותו. כשהשוטרים הגיעו הנה, כשלקחו אותנו, אז הם אמרו, וואלה, נבל, והם לקחו אותו. וואי, כל השנים, מה זה התגעגעתי אליו? ואליי. ברור. גם אני התגעגעתי אלייך. טוב, בואו נאכל, יש פלאפל. מתאים, אבל רק לא דיברנו איתם איך אנחנו מחלקים את המטבח.
כאן, זה המטבח שלנו! מה היא רוצה זאתי? צאו מכאן מיד! תרגיעי, זה כנראה שגם להם המטבח חשוב. בואי, שהם יאכלו על השולחן ואנחנו נאכל ליד. אין כאן בשר, נכון? שכחת כבר מה זה פלאפל, אה? אני רק מוודא. תקשיבי, אני רוצה שלא תעברי את הקו שסימנו לשטח שלהם, בסדר? אני הייתי צריכה לסדר שם, מה לעשות? אם אנחנו רוצים לחיות אותם בשלום, צריך לתת להם תנאים נורמליים. הם רוצים את כל הבית שלנו. מה, את כל הבית? ניסית פעם אולי לדבר איתם, להגיע איתם לפשרה, משהו כזה? טוב. נראה לי נברך ליד השולחן, יותר מכובד? לא. זה יכול לעצבן אותם. אולי רק אם את רוצה לעלות רגע, לרדת בחזרה, אבל לברך זה כבר מוגזם. הלו, עופו מפה. איך שלומי, הם השפריצו לכל מיני דברים. מי? הם הבני דודים האלה. אוי, מסכנים. אנחנו ממש, מאז שהגענו אליהם, אנחנו כל כך מדכאים אותם. תכלס. חוץ מזה, אם הם לא היו פה, אז איפה הם היו? ברחוב? נלך לישון? טוב. אוי, איזה יום קשה, עבר עלינו. כן. אבל להם היה יותר קשה. הנה, תראי אותו מסכן, איך הוא ישן על הרצפה. ביזיון. אבל לא נורא, מחר יום חדש. ואפילו יש לי פתרון. באמת? כן, אנחנו ניתן להם את הסלון, ואז כולם יהיו מרוצים. אאוץ'!